Yes. I've watched the Aninka 50 times, yes. So I know it. I think I still remember it, but you know, I don't remember it in the German or English version. I know it in Czech. Hast du was? No. Pepi Czech? Du bist Pepi Czech? Yes. Yes, you are Pepi Czech. And how often did you sing it? Two times. Two times in English. I find it's a great project too. And it makes fun and it's cool. It's cool. So you had to know, you know it in both versions? You sang it also in German, right? Yes, yes. Yes, I sang it 50 times, about 50 times in Terezin. And it's always, the funny thing is always that Annika is always taller than Pepi Cech. I don't know why. In every production I saw it. That's how you start. Ich weiß nicht, but we only can English. Sing it in English, but it starts with Pepi Cech. Yes. And then we go hand by hand and yes. Say, פעם שאלו אותי, נכון בגרמניה, לא יודעת איפה, איך יכולת לשיר את הגרמנים? אמרתי, אני שרתי לגרמנים, אני שרתי קודם כל לעצמי ועם ילדים שלי. ברגע שהייתי על במה, הזדהות מלאה ממה שיש, בכלל לא היה חשוב מי יושב שם בקהל. זה, היית על במה, כי ילד מזדהה מה שעושה, זה לא בן אדם מבוגר שמתחיל לחשוב כך ואחרת. זה מה שהיה. של ילדים זה היה ניתוק של המציאות לכמה שעות, כאילו חיים נורמליים. יש פתאום כלף וחתול ושוטר נחמד בעצם, ונגן מגינה כזו שזה בכלל לא קיים בארץ, אבל כל מיני דברים, וגלידה, מה זה גלידה? לחם, עוגות, עם החולה זה אנחנו כולנו ידענו גם, אבל זה משהו נהדר, אבל זה גם בזכות המוזיקה, לא רק התוכן. אני חושבת בכלל, מוזיקה מעשירה את כן. כל חיינו. אני הייתי בטרזין בבית נערות דוברות צ'כית ובחדר מספר 28. יש ספר שנקרא הבנות מחדר 28, ואנחנו חברות עד היום הזה, אולי כמעט כמו אחיות, מפני שהשנים האלה ככה הדביקו אותנו יחד מאוד חזק. הייתה אחת בשם מריה מילשטיין, שגם היא שרה את לפעמים את אנינקה ולפעמים את הציפור. והיא לצערנו לא חזרה מהמחנה. הנה, אני פה, לגמרי בסוף, בשורה האחרונה, מצח מרובע כזה. אני זוכרת כמובן את ברוגי בר, שקראו לו הונזה טרייכלינגר, פה הוא מופיע עם תיבת הנגינה. והוא היה ברונדי בר על הכיפק, עם שפם גדול, מפחיד כזה, אבל ידע גם לעשות את זה בהומור. והוא, אני חושבת, היה היחידי ששר את כל המופעים שהיו. הוא לא חזר. אני מכירה את הכלף שהוא חזר חי אחרי המלחמה, חי בצ'כיה, עכשיו הוא כבר נפטר. פפי צ'קו פה, זה. קראו לו עמנואל מילשטיין, והוא היה חבר שלי, לא פחות ולא יותר. אני הגעתי לטרזין, הייתי בת 10.5. זאת אומרת, אסירה מאוד מסוכנת. והייתי שם יותר משנתיים. וכל הזמן הזה, גם הגיעו טרנספורטים לטרזין, מצ'כיה, מאוסטריה, מגרמניה, מהולנד, ובסוף גם מדנמרק. וכל הזמן גם נשלחו טרנספורטים, אבל אנחנו לא ידענו לאן. הגרמנים דאגו שאנחנו לא נדע לאן שהטרנספורטים האלה הולכים. על המשרפות, אני, כשהגעתי לאושוויץ, גם עוד לא ידעתי על המשרפות. זאת אומרת, הנאצים ידעו לשמור את הדבר הזה מאיתנו בסוד, כדי שלא נעשה בעיות, כדי שלא נתקומם, כדי שיהיה להם קל יותר לשרוף אותנו. Yeah.
שאני בחלום, ושאני אעצום עיניים. מה אעצום עיניים? אני לוקחת מדרגות. אני גם לא רואה אותם. טייסטי! אני מאוד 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 שמחתי שסוף סוף עושים את זה בצורה מאוד מאוד מקצועית בארץ. אני קצת הצערתי שלא עושים את זה בעברית, כי זה היה מובן הרבה יותר לכל הילדים מסביב, אבל גם זה יבוא. האם אתם הייתם מודעים לעובדה שאת הצלב האדום בא לראות אתכם? אנחנו לא היינו מודעים שיבוא הצלב האדום עד שהגיע הצלב האדום. אנחנו לא ידענו כילדים, כי זה לא עניין אותנו כילדים. את מוכרחה לדעת שהיינו בני 12-13, מקסימום 14. ומה שהתעניין אותנו זה אם יש משהו לאכול, אם יש חברה על יד המיטה שהיא עדיין בריאה, ואם יש בערב הצגה שאפשר לשיר בה. אנחנו קיווינו שהמשלחת שבאה לראות את הגטו ובאה לראות את הסיפור שהגרמנים הכינו בשביל המשלחת, שהם יגידו, אבל אנחנו לא רוצים ללכת לפה איפה שאתם לוקחים אותנו, אנחנו רוצים, אולי שם יש איזה איש, אנחנו רוצים לדבר איתו, אנחנו רוצים להסתכל לאיזה בניין, אבל המשלחת הלכה יפה מאוד לאן שהאיש האס-אס הוביל אותם, ו אנחנו מאוד התאכזבנו מזה. זאת אומרת, ואחר כך הדוח של המשלחת הזאת היה שאומנם היהודים בטרזין הם לא חופשיים, אבל בעצם לא כל כך רע להם. הקטע שאני הכי אהבתי באופרה זה הקטע שמראים את הסרטון של המקורי מגטו טרזנשטאט, שבעצם הגרמנים צילמו כדי להראות שהכל בסדר שם והכל יפה וטוב, וזה בעיניי הקטע הכי חזק באופרה. המלחמה שלנו ברוע. אנחנו הרגשנו שאנחנו בתור ילדים לא יכולים להילחם, אבל זה מה שאנחנו יכולים לעשות. אנחנו יכולים להיות הטובים שמנצחים את ברונג'יבר כל ערב. וברונג'יבר בשבילנו היה נציגו של היטלר, לא פחות. ואני עד היום לא יודעת אם למשל את הברונג'יבר, אם הם לא הבינו על מה אנחנו שרים, או שלא היה אכפת להם, מכיוון שאנחנו כולנו היינו מיועדים להשמדה. יכול להיות שחשבו לעצמם שזה לא כל כך משנה מה הם שרים עכשיו, ומילא הם לא ישרדו. שיר הסיום, הקטע האחרון של האופרה, קטע מאוד טעון ומרגש, שבו אני ושירה, אניקה ופפיצ'ק עולים לשיר, את שיר הניצחון, השגנו את הכסף, אנחנו יכולים לקלוט את החלב, שזה כביכול הניצחון של היהודים את הנאצים. אני תמיד שרה בלחש בצ'כית, כי זאת בשבילי השפה של ברונג'יבר. אחר כך גם עולות הניצולות ושרות איתנו ביחד את הקטע, שזה מאוד מאוד מרגש. כאילו מין סגירת מעגל כזה. היום
פתאום שאת רואה אותנו מופיעות באופרה, מה זה עושה לך? איך את... זה מעלה בך זיכרונות? בוודאי, זה מעלה בי זיכרונות גם על הילדים ששרו יחד איתי ושלא חזרו. וזה גם נותן לי הרגשה טובה. אני כבר ראיתי המון ברוני ברים במשך השנים, ואני תמיד נהנית כי האופרה עצמה, המוזיקה היא יפה, הסיפור הוא יפה, והילדים ששרים אותם הם יפים.